תבחר מספר בין 1 ל-3. 3. בחרת עבורי את התחתונים האלה. יופי. שלום, אני רוצה להזמין בבקשה. כן, 050-5716-620. אז אנחנו רוצים את המנה הפיליפינית? רגע, לא, לא. רגע, לא? אתה לא רוצה את הפיליפינית? יש בזה שרימפס. אה, נו. אני לא אוכל שרימפס. למה לא? ככה, אני לא אוכל את זה. למה? זה נורא טעים. לא יודע, אני לא מת על זה. אפשר בלי שרימפס? מה עם קלמרי? לא, אני לא אוכל פירות ים. טוב, בלי פירות ים. אוקיי. יש את המנה המלזית. מה זה מלזית? מה יש במלזית? כוסברה, בוטנים, חלב קוקוס ובייקון. אפשר בלי הבייקון? אפשר בלי הבייקון? לא. לא. אז לא. גם בייקון לא? לא, אני לא אוכל חזיר. זה בייקון. בייקון זה חזיר. למה אתה כזה קשה? אני לא קשה, אני פשוט לא אוהב חזיר. למה? ככה, כי אני לא אוהב שום חיה שלא מפריסה פרסה ולא מעלה גרה. אוקיי? זה דוחה אותי. טוב, זה לא משאיר הרבה אופציות. טוב. יש לכם משהו עם חיות שמפריסות פרסה ומעלות גרה? אפשר רק מעלה גרה ולא מפריסה פרסה? לא. טוב, לא. הן חייבות גם וגם. מה עם המנה הסולידית? מה זה המנה הסולידית? זה יטריות עם צנובר. ו? זהו. זהו? כן, צנובר. טעים. יש את המנה הסולידית? לא, לא. לא, הם הוציאו אותה מהתפריט. טוב, עזוב. טוב, אנחנו לא מצליחים להחליט, אז אנחנו נסתכל בתפריט ונתקשר אלייך אחר כך. תודה. אז נשאר קורנפלקס?